12. אתה שמתי לב שאני אחראי. וואו, טעים. עוד יום שגרתי בחיי מיכל מצוב, שלא באמת מעניין אף אחד, אבל היא בכל זאת מצלמת אותו. סתם, לא, האמת שכן אמרתם לי, מיכל, תצלמי עוד סרטונים של יום בחיי יוטיוברית שגרה עם חבר שלה ועובדת מהבית. אז כן. בוא נכתוב מה הספקתי היום. אוקיי, to do list. אימון עם ניקיטה. שכחתי לספר לכם. נרשמתי לחדר כושר. כן. ואני מתאמנת קבוע כמעט כל יום. לא יצא לי להראות לכם את זה בינתיים, אבל התאמנתי לא מעט פעמים. ומה זה כיף לי, אני מרימה משקולות, אני עושה כל מיני מכשירים בחדר כושר, ואני הולכת לפעמים לחוגים, הייתי בקרוספיט, פילאטיס. אז יאללה, מעכשיו אני אתחיל יותר להראות לכם את האימונים שלי בחדר כושר, אם זה בכלל יעניין אתכם, תגידו לי אם כן. אחרי זה עשינו קניות בסופר. וי. מה עשינו אחרי זה? ניקיטה בישל. לא יודעת למה אני כותבת את זה. אני התקלחתי, מקסים, אכלנו ארוחת צהריים, אני לא צריכה לכתוב את הדברים האלה. קיצר, כן, מה אני צריכה לעשות? מטלות, בית, משעממות, כמו כלים, כביסה, ידה ידה, פגישת זום, לערוך ולוג. עכשיו אני גם מצלמת ולוג, אבל יש לי עוד איזה ולוג שלא סיימתי לערוך. את הוולוג הזה נראה לי אני אערוך ביום אחר. את הוולוג שלא סיימתי לערוך, אני אערוך היום, כי בא לי כבר לסיים איתו. אני צריכה גם להכין טאמבנייל, ואני מקווה שאני אספיק הכל היום. זה מאוד רציתי. רציתי לכתוב תוכן חדש לערוץ הראשי, לערוץ ולוגים, ובערב נקנח עם, פגישה עם חברות. מקסים. טוב, אז הרשימה שלי מוכנה, ויאללה. טובוש, אנחנו מתחילים בפגישה שלנו, פגישת עסקים. טוב, אני מה כתבתי? אוקיי. אז אחד הנושאים... טוב, אז סיימתי את הפגישה וגם סיימתי לכתוב מלא רעיונות לסרטונים. מחכה כבר שתראו אותם. אני מתה על המחברת יוטיוב הזאת עם העת יוטיוב הזה. בהזדמנות זאת, אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. וזהו, אני אשמח שתפרגנו בלייק. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו. יוטיוב, זה עוזר ככה ליוטיוב לקדם את הוולוגים שלי, נראה לי אתם כבר יודעים את זה, כן אתם יודעים, אני חפרתי על זה אינסוף. טוב, אני כבר צריכה להתארגן, הספקתי לא מעט דברים היום. איזה כיף, מיש מיש, יאללה.
טוב, אז אני עכשיו עם חברות שלי. אנחנו עושות דייט בנות. וואי, התאורה מזעזעת. חד משמעית. אז הזמנתי לי כאן משקה עם מרשמלו וכמובן סושי. שלום לרמי לולה ולברי לולה ולאורטה לולה. איזה כינויים הבאתי לכן, בתיאבון, נסיכות. עם תאווה גם לך. תודה. תודה שלא קראתי אותה לגרפה. ממש. בוא ננסה את המשקה הזה פעם ראשונה. מאוד מתוק. יש לזה טעם של סוכריה. אמא, הפלתי את המרשמלו עליי. כל הכבוד, מיכל. מקסים. לא נורא. חוק השלוש שניות. תופס. איך אני יכולה על מרשמלו? חוץ מי בבית, אז החוק הזה לא תופס. מה? ימי! כמה זמן לא אכלתי סושי. בתיאבון. יאללה, קינוח, פאי לימון, מוסיף המון, יאללה, תני לזה את ה... קדימה, לתקוף, בנות. רגע, זה לימון? כן, מוסיף המון. או, בוא ניקם. הקצפת טעימה. הלימון מאוד חמוץ. חמוץ. אני אוהבת, זה לא רע. זה מיוחד. מה יש בתחתית שלו עם שישמור? Much later. אוקיי, אני חזרתי הביתה. נזכרתי שאפילו לא עדכנתי אתכם שזה הוולוג הראשון, הכי חדש, כאילו, הכי עדכני, מאז שחזרתי מהמרוץ למיליון. כי שלושת הוולוגים האחרונים שהעליתי, אז הם מלפני שנעלמתי. וזה הוולוג של אחרי. כמה עדכונים, אני לא יודעת כמה זה יעניין אתכם. מאז שחזרתי, אז קשה לי לקום בבוקר, שזה די מעצבן אותי, כי אני כן אוהבת לקום מוקדם. אני קמה מאוחר ואני... שונאת את זה, אני חייבת להתאפס על עצמי. פעם הייתי יותר חזקה בלקום מוקדם. אני קמה ממש מאוחר, כאילו בתשע, עשר. כשהייתי ילדה הייתי קמה בשעות האלה. וכן, בא לי לחזור, אתם יודעים, לשבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, סתם לא, הגזמתי. קשה לי גם להירדם, שזה סופר מעצבן. אני לאט לאט נכנסת ככה ללופ של הסטוריז. מודה שבהתחלה זה היה לי ממש מוזר לחזור, אתם יודעים, לרשתות החברתיות, ופתאום לעלות סטוריז באינסטגרם. אבל אני לאט לאט כזה חוזרת לעניינים. מן הסתם אני גם אוהבת את מה שאני עושה, אבל אני גם נזכרת שזאת העבודה שלי, כי לא עשיתי את זה מלא זמן, אז פתאום כזה לעשות את זה, זה היה לי סופר מוזר, וגם התגעגעתי זה בטירוף. זה ממש הצחיק אותי, כאילו, מה? אני פתאום לא רגילה לרשתות חברתיות? אני ליטרלי עובדת בזה כבר איזה 10 שנים. אז הם מוזמנים לעקוב אחריי באינסטגרם ובטיק טוק, כי אני לגמרי חוזרת שם בגדול. יאה, וקיבלתי מכם מלא תגובות סופר מפרגנות על הוולוג של החזרה, שסיפרתי לכם למה נעלמתי. אימאלה, אתם תקשיבו, אתם חיממתם לי את הלב בטירוף. אני רוצה להגיד לכם תודה ענקית. אני לא ציפיתי לכמות האהבה הזאת. אני מה זה שמחה שאתם שמחים שחזרתי, ועוד יותר אני שמחה מזה שרשמתם לי מלא תגובות של את נראית ממש קורנת. תודה, תמשיכו, די. אבל אני חושבת שאני קורנת בגלל שאני מזיעה כל הזמן, כי יש לי אור פנים שומני, אבל בסדר, סתם לא. אני באמת יותר קורנת. ומלא מכם שמתם לב שיש לי משקפיים חדשים. איך אתם יכולים לשים לב שהסרטון שלי הוא ישן או חדש? לפי המשקפיים. בהמשך אני אעלה ליוטיוב מלא שורץ, ואתם תשימו לב שיש לי משקפיים רוז גולד, קצת כזה מרובעים, מגולים כאלה. ככה תדעו שזה צולם לפני שנעלמתי. איך תדעו שזה צולם אחרי שחזרתי? בעצם תראו את המשקפיים המרניני חושים האלו. תגידו לי מה אתם חושבים על המשקפיים החדשים שלי? מתאים לי? לא מתאים לי? טוב, וואי, חפרתי ברמות. סתמי את הפה. אני משחיקה את עצמי, מקסים. עשיתי לכם פתיח וסגיר חדשים בוולוגים. מה שראיתם עכשיו זה מה שהולך להיות. תגידו לי אם אהבתם, לא אהבתם. איך אומרים? שיפור שימור. זהו, די, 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 אני חופרת. טוב, אני אלך לישון אם לא אכפת לכם.
שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך, ביוש!